דורי בן זאב גר כאן. יצחק מרמזור גר פה. שי גולדן גר פה. מנור היה גר כאן. לא, זה לגמרי בקטנה. אני חונה בחניון, לוקחת את האוטו, נוסעת ברכבת, יורדת, לוקחת את השאטל, אוטובוס אחד, ואני בעבודה שעה ו10 דקות דור טו דור. בקטנה לגמרי. בקטנה, כאילו שבתל אביב לא לוקח 40 דקות להגיע לעבודה. הרכבת? לא שומעים אותה בכלל! החניה הזאת אף אחד לא מכיר, אז דיר באלק, אה? רק פלאפל בנימינה. גרנולה תעשייתית? אני רק בריח הטבלים. אין על הפלאפל של סבא. אחי, אני ביילו, צריך משהו? שוני זה כמו קיסריה, רק באינטימי. אז תקפצו כשאתם בדרך לצפון. וואלה? אז תקפצו כשאתם בדרך למרכז. מינה בזיכרונות מבית הספר, כן, ממשיך ישר בבית ליד המסילה, אני נמצא כמה מטרים ליד אני בנימיני. כן. אני עובד בחיפה, אשתי עובדת בתל אביב. חיפשנו מקום באמצע עם רכבת, עם קהילה מגוונת, והגענו לפה. בדרך מורן. מגיעים למפגש מורן, כן? בא לכם מצפה מורן? אז אתם באים עם הילדים למפגש מורן? זה חותם הכרמל. איזה כיף שפתחו פה קניון. נורא שפתחו פה קניון. מה, יש בבנימינה קניון? מת על הריח של היקב בעונה הזאת. מתה על הריח של הקמין בחורף. איזה ריח חזק של פירות יש היום? בהתנדבות, אלק, 5 דירות הוא מחזיק פה בפינוי בינוי. מלא תאומים, אני אומרת לך, כנראה משהו במים בבנימינה. כרמי בנימינה? השכונה האורבנית הזאת? רוניה? זה רוניה? זה לא בנימינה. למושבה? אני מגיע רק בשביל הדואר. 10 דקות ואני בכביש 6.